סעיף ג' אנשי מעשה, כוונה אלה שהם מדקדקים בתור במצוות, נוהגים לבדוק בחודש זה תפילין המזוזות שלהם וכל אשר ימצא שם בדק ושאר מצוות יתקנו. אף על פי שמזוזה צריך כל 3.5 שנים לבדוק, ומנהג בני אשכנז ובגרמניה היה לבדוק את זה כל פעם בחודש אדר. ככה לזכור, 3.5 שנים קשה לזכור, אז היה מנהג שלהם, מנהג יפה, באדר, כשיש שנה מעוברת, אז יוצא שלא עובר אף פעם יותר מ3 שנים שלא יבדקו את המזוזות. אז לכן המנהג שלהם היה לבדוק תמיד בחודש אדר את המזוזות. תפילין הגמרא אומרת שלא צריכה בדיקה, שאינם צריכים בדיקה, מניחים אותם כל יום. אם למשל נפלו לטיבות, או לא לובשים אותם תמיד, אז כן צריך לבדוק אותם פעמיים ב7 שנים. אז הוא אומר שזה ראוי להיות, נדמה לי שחב"ד עושים כל חודש אלול בדיקה של המזוזות שלהם. על סמך מה שכתוב פה. כל פנים, אם יש צורך לבדוק, אז צריך לבדוק את זה. אבל עיקר זה לבדוק הרבה דברים, חובות ישנים, שאדם לא סידר אותם, לא טיפל בהם. חודש שלו בוודאי זה הזמן לבדוק את כל הדברים שאדם צריך. זה מה שקורה. כל אשר ימצא שם בדרך, ישר מצוות אותנו. הדברים הפשוטים זה מה שכל אחד יש לו תפילין ומזוזות, אז הוא מזכיר את זה. אבל זה רק צורך אם יש איזה בעיה בתפילין, הבעיה תפילין שכבר התיישנו כדי לבדוק אותם, אף אחד שלא חייבים. הוא מביא שם התפילין האלה מאבי אבא, מהסבא שלו, אבל הוא בדק אותם. אבל בכל זאת, אני גם כן בדקתי פעם אחת את התפילין שלי ונמצא שם בעיה הלכתית, החלפתי את הפרשיות. אז כדאי כל כמה שנים לבדוק את הפרשיות. בשבת שלאחר 9 באב להלן מפטירים 7 שבתות, 7 דנחמתא. לפני 9 באב יש 3 דפורענותא. אחר כך יש 7 דנחמתא. למה 7 דנחמתא? 7? כי זה לכאורה בא לקשר אותנו עם הפטרה של שבת. שובה ישראל על השם ונוכיח לומר לנו שעיקר הנחמה שתשעה באב, כמו שאנחנו סיימנו את ה... קריאה של איכה, שאין השם אליך ונשובה, שזה עיקר התפקיד של העניין הזה של איכה. איכה זה... בשבת שלאחר 9 באב, להלן מפטירים 7 שבתות, 7 דנחמתא. אם חל א' דראש חודש של אלול בשבת, אז לא קוראים את אני הסוהרה, אף על פי שזה גם כן אחד מהשבתות שצריך לקרוא לו בהפטרה של נחמה, מפטירים את ההפטרה הרגילה של ראש חודש, שזה השמיים כיסית. למה? ושיש בה גם כן מנחמות ירושלים, ובשבת פרשת כי תצא, שם מפטירים אני הקראה שזה סמוך בתנ"ך, משלימים עליה גם אני הסוהרה, קוראים לזה שתי הפרשות האלה ביחד, שיסמוכה לנו. אם טעה בשבת ראש חודש שלו ואמר אני הסוהרה, אם נזכר קודם שבירך לאחריה, יאמר גם השמיים כיסי ויברך לאחריה. אם לא נזכר לך ברכות, יאמר את ההפטרה של השמיים כיסי ויברכות. אם חר ראש חודש אדר באלף בשבת, צריכים הפטרת אחר חודש, בגלל שאין לה שום נחמות בירושלים, מפטירים לעני הסוהרה. ויש כאלה שאחרי שקוראים את עני הסוהרה, קוראים פסוק אחד מאחר חודש. כדי, זה אצל הספרדים יש מנה כזה. אבל זה אשכנזי מנקר, זה כאילו חלק קיצור של הרב וכל מסור את הדימה הזה בכלל. הספרדים מתחילים סליחות ממוחרת ראש חודש אלול, מיד מתחילים סליחות. אשכנזים לא עושים ככה, מיום ראשון בשבוע שקודם ראש השנה ואילך משכימים לסליחות. אנחנו... זה אחד מהנושאים של הסליחות, מאוד חשוב. רבי משה פיינשטיין היטיב לכתוב הוראת שעה להגיד את הסליחות לא בזמן הנכון שלהם. אומרים אותם היום, גם ביום ואפילו בצהריים, אני ראיתי שאומרים את זה במיוחד בצבא שהם עסוקים החיילים, אז יש להם הפסקת צהריים, אז הם עושים סליחות, ראיתי גם אחרים שעושים את זה. לא בזמן, למה?
אמר רבי משה פייסלר, בלג בסליחות בכלל לא יהיה להם שום הכנה של ראש השנה, סליחות זה גדר של הכנה. אנחנו נקרא כאן את הזמן, מתי הסליחות, עיקר זמנה. משנה ברורה מתנגד למה שעושים היום, אם בגלל שהפועלים שצריכים ללכת לעבודה מוקדם, אמרו את הסליחות לפני חצות הלילה, וזה לא מקובל, כי גם 13 מידות רחמים זה עדיין הזמן של דין, לילה זה זמן של דין, אחרי חצות זה נפסק על הזמן של דין. לכן מה שקוראים, תקנים סליחות לפני חצות הלילה זה רק מאוד דבר, אבל מי שאיננו פועל חייב לקום לעבודה מוקדם, שלא יעשה את זה. כי יקום מסליחות בבוקר זה יותר טוב, אבל מסליחות בבוקר ביום, ולא בתחילת הלילה, מה שעושים. אנחנו, זאת אומרת, למה סליחות ארבעה ימים צריך להיות מינימום? אומר הרבה, כמו שאת הקורבן היו צריכים לבקר ארבעה ימים לפני הקרבתו, ככה גם אנחנו צריכים לבקר את עצמנו, כי בראש השנה אנחנו צריכים להגיע למדרגה כזאת כאילו עקידת יצחק. אנחנו קוראים את פרשת העקידה כדי לומר, כמו שיצחק אבינו הסכים לעקד, גם אנחנו מוכנים להיות מבחינת קורבן, לכן כתוב שינוי בקורבנות ראש השנה. בכל הקורבנות כתוב הקרבתם, שהקורבן נועד להתקרב לבורא עולם. בראש השנה כתוב ועשיתם. למה? שאדם כאילו רוצה לעשות את עצמו להיות ראוי להיות כאין קורבן לפני השם, כמו יצחק אבינו שיוכל להקד. לכן אנחנו גם תוקעים בשופר של עילו של יצחק, להסביר לנו את העניין של העקידה. זאת אומרת שהעבודה של ראש השנה בבחינה מסוימת יותר קשה מהעבודה של יום כיפור. כי בראש השנה צריך לזכות בדין, יום כיפור זוכים בחסד. לכן ראש השנה קודם ליום כיפורים, ויש שאלה חשובה ששואל אותה רבי צבי בלזר. יש שואלים את השאלה הזאת עוד, מדוע ראש השנה, שזה יום הדין, יום משפט, היה צריך להיות קודם יום כיפור, כשאדם יעשה תשובה, יתקן, ומה שלא תקן, למה אנחנו עושים קודם פה ראש השנה יהודי? אחר כך מאפשרים לבן אדם לתקן את מה שהוא עשה. אם אנחנו מסתכלים במעשה בראשית כתוב, בראשית ברא אלוקים, כל מעשה בראשית כתוב אלוקים שזה דין. לאחר מכן כתוב ביום עשות השם אלוקים, צירף את מידת הרחמים ואת הוויה את מידת הדין. אומר רש"י, ביקש הקדוש ברוך הוא לגרוא את העולם במידת הדין, ראה שהעולם מתקיים במידת הדין, צריך למידת הרחמים. זה קשה מאוד להבין מה קורה שקדוש ברוך הוא ידע מראש כל דבר. מסביר השלה הקדוש מה הכוונה, הכוונה היא ככה, בכתחילה רצוי שבן אדם יעמוד בדין ויזכה בדין, בלי חסד. למה? כי כל מטרת הבריאה הייתה שלא נאכל לחם חסד, שאדם יבוא לעולם הבא מתוך עמל, מתוך יגיעה, מתוך שהוא יצר לעצמו את העולם הבא. כי הקדוש ברוך הוא יכול לתת לנו מתנות, להכניס את המשל לידינו. למה הוא לא עשה את זה ככה? זה לחם חסד. ההנאה הכי גדולה, הטוב הכי אמיתי, כשאדם יוצר את הטוב, לא שהוא מקבל את זה מתנת חינם. לכן אנחנו בושים לקבל מתנת חינם. זה נקרא לחם חסד, לעמא דכיסופא, לחם של בושה. אז בראש השנה, הקדוש ברוך הוא רוצה לומר לנו, תשתדלו להגיע למדרגה שתהיו ראויים להגיע ביום הדין, זכאים כצדיקים גמורים, אחרי צדיקים גמורים נדונים בראש השנה, ורשעים גמורים שאין להם תקווה עם החסד. אבל שאר העולם, שלא צדיקים גמורים ולא רשעים גמורים, משאירים אותם ליום כיפור, שאז נדון העולם בחסד, ותקווה זה נוגע לעם ישראל. תקווה את החסד של תשובה נוגע לעם ישראל ביום הדין, של ראש השנה לכל העולם, בכל בעולם עומדים ועומדים לפניו כדי מאורם. אז זה השיחות. השיחות הן להכין את עצמנו, להתרומם, להתקדש, לתקן הכל כדי שנהיה ראויים ללמוד גם ביום דין. אם לא, אז לפחות אנחנו זוכים ביום הכיפורים, מידת החסד, והיה כזה לא חושב לעולם, אבל מידת הדין צירף את מידת הרחמים. אז בואו נראה קצת את הזמן המתאים, מה שכאן למטה מביא את הזמן הנכון של אמירת הסליחות. אנחנו היום אמרנו כבר שהיום מקילים לעצמנו בעניין הזה, בגלל שמשה פיינזן אמר, אם לא יהיו לי סליחות זה יותר גרוע, אז אפילו ישר אמר זה לא בזמנים הנכונים.
מוקדם בבוקר, או נגמר את זה אחרי חצות הלילה. כתוב במגן אברהם. זמן אמירת סליחות הוא דווקא בסוף הלילה. גם זה מה שאומרים, אני פה מבקים את חצות, זה גם כרק בידי אבד. כי דווקא בסוף הלילה, בג' שעות האחרונות, בסוף הלילה, ג' שעות האחרונות, זאת אומרת, אני עושה את זה כרק בחצות. כן, אז אנחנו, המגן אברהם בסוף הלילה, בג' שעות האחרונות. ג' שעות האחרונות, זה יוצא, חצות הלילה זה 6 שעות האחרונות. ג' שעות האחרונות זה המשמורת האחרונה. וכי יוסף אמר בשערי תשובה, יש מקומות שאומרים סליחות בערבית, והשתקע הדבר. לדעתי הקבלה אסור לעשות את זה, כי אין ראוי להסביר את ג' מידות קודם חצות. וישב שם, ישב וידם ולא יאמר אמן. אך הבידוי מותר לאמור. יוצא שבת הזה היה גם בזה, מפני שכתב אריזה שלא לומר בידוי קודם חצות מפני קדושת שבת. באגרא דפרקא כתוב שהוא ראה אנשי משה שלא רצו לומר סליחות עד אחר שיעיר היום, שכך משמע בזוהר הקודש. אבל מקדש מלך כתוב דברי זוהר הקדוש נאמרים על תפילת 18, סליחות תחמודים מותר לומר. אנחנו נהגים בירושלים, המניינים הוותיקים של ירושלים, אנחנו נהגים לומר את הסליחות הראשונות, מתחילים את זה לפני עלות השחר, כדי שנוכל לומר במוצאי יום מנחה כהתאבלות התחילה. זה הפיוט המרכזי של יום הראשון של הסליחות, אז אנחנו אומרים במוצאי יום מנחה כהתאבלות התחילה. אז נחזור לקיצור שולחן ערוך, ואמרנו שהיום אנחנו מקילים בכל מיני נקודות, העיקר להגיד סליחות, והכל זה בנוי על יסוד דברי רב משה פיינשטיין, שאמר שאם לא יגידו סליחות, תחסר כל ההכנה, ממנה רואים כמה הדבר הזה חשוב, כי זה באמת מזכיר לבן אדם שעוד מעט יום הדין. אם אדם לא עושה איזושהי התעוררות קודם, אדם יבוא ליום הדין ללא הכנה, זה גרוע ביותר. אחרי מזכירים לנו שכמו שהקורבן לא היה קרב אלא כן 4 ימים קודם ביקרו אותו מימו, גם אנחנו צריכים לבקר את עצמנו 4 ימים קודם, כדי שנהיה ראויים לעמוד בדין ביום ראש השנה. אז לכן מתחילים ביום ראשון בשבוע, קודם שבת. למה שבת? כי שבת ותשובה זה דבר אחד. האותיות שבת זה תשב, תעשה תשובה. יש ראיה לדבר, כתוב, כל השומר שבת כהלכתו, אפילו עובד עבודה יתום חלילה היה עובד עבודה זרה כדורו של אנוש, שזה היה, הם עשו את הפרצה הראשונה של עבודה זרה בעולם. בכל זאת מוכנים לו. למה ששבת זה יסוד האמונה. אחד מהסיבות שאדם נכשל בחטא הוא קשה לו לקבל את ה... שהקדוש ברוך הוא מסתכל על כל רגע, לכן כתוב דע, הסתכל בשלושה דברים, בין אתה בא לידי עבירה, דע מה למעלה ממך, עין רואה, איזה שומעת, וכל הסך בספר מכתבים, שבת מחזקת את האמון באדם, ואז הוא לא יפתח. לכן אנחנו מקשרים את השבת ואת התשובה ביחד. לכן אנחנו מתחילים תמיד בשבת. למחל ראש השנה ביום שני, יום שלישי, שאין 4 ימים על ראש השנה. מתחילים יום הראשון בשבוע הקודם. כשמשכימים צריכים ליטול ידיים, ומברך על נטילת ידיים בחת התורה, ואחר הסליחות ליטול ידיו של יפתור ברכה, בגלל שהיא עלות השחר, זה מחייב נטילה מחודשת. עכשיו, השני הציבור שאומר סליחות, התעטף בטלית מצויצת קודם שמתחיל השריר. ולפי שיש ספק, אם יברר בכלל על הטלית שלא קשור שוב בלילה, יש מחלוקת. המחלוקת היא כזאת, האם מה שכתוב בהלכה, אמרה אומרת שבגד יום חייב בציצית, בגד לילה פטור מן הציצית. הרמב״ם לומד, בגד יום חייב, הכוונה ביום, אין הבדל אם זה בגד לילה, בגד יום, אלא לובשים אותו ביום. בגד לילה, הכוונה היא לובשים אותו בלילה. לכן לא יכולים לברך. התוספות סוברים שבגד שמיוחד ליום חייבים גם בלילה, לכן צריך לברך. אז לכן אנחנו, כמעט שיש ספק ברכה, אם אנחנו פוסקים כמו הרמב״ם או כמעט תוספות, לפי התוספות צריך לברך, לפי הרמב״ם לא, אז מכירים תלית שאולה. השאלה שלי הגדולה על הנושא הזה, שאלה מאוד מעניינת. בליל שבת אנחנו מתעטפים בתלית, החזנים בליל שבת שמתפללים ערבית, מתעטפים בתלית. מי לאחד שמתעטף לפני קבלת שבת, שזה עוד יום, יכול לברך. אבל מי שניגש לעמוד בליל שבת, הוא ניגש לעמוד ומתעטף בטלית.
לוקח את הלשוי בית הכנסת, הרי הוא נכנס בספק בחר. אולי אנחנו רואים מכאן הבדל. בימי הסליחות אנחנו מדגדקים יותר במצוות, לכן אנחנו לוקחים את הלשוי לה. באמת, מי שהולך לראש השנה לעבוד, לוקח את הלשוי בית הכנסת, זה בעיה. כיוון שבסליחות אנחנו רואים שיקח את הלשוי לה, אז כשהחזן הולך להתפלל בראש השנה, הוא גם כן יתתב את הלשוי, שלא יתתב את הלשוי בית הכנסת, אלא יביא טלית של מישהו אחר, יישאר טלית של מישהו אחר, או שיתעטף עוד לפני הלילה, וישאר עם הטלית כדי שיוכל לברך בלי ספק. זה חשוב את הנושא הזה לברר, ואני לא יודע למה הציבור שם לב מה שכתוב בהלכה המפורש של הסליחות, לא קיים טלית שאולה. אבל כשנגיע לימים אחרים, שזה לא סליחות, שם הציבור לא שם לב לדברים האלה. אולי אפשר קצת לחלק את הדברים, כיוון שלפני ראש השנה אנחנו מדגדגים כל כך במעשינו, לכן אנחנו צריכים לדגדג גם בנושא הזה יותר. אז נקרא את ההלכה בפנים. משיח ציבור שומע סליחות יתעטל בטלית מצויצת קודם שמתחיל השרים, בגלל כבוד הציבור. לפי שיש ספק אם יברר ברכה על טלית שלו שלא שוב הלילה, או לא יברר. על כן לא יתעלת שלו, וגם לא טלית הקהל, אלא ישאל לו טלית מאחר. ממנו נמצא טלית כלל, יכולים לומר סליחות, יש לו עשר מידות גם בלי טלית. כי זה רק עניין של כבוד הציבור. יש מקומות נהגים שהמתפלל סליחות, מתפלל גם שחרית ממך וגם מעריב שלפניו, הוא קודם לאבל ולמה ליוצא. היום לא כל כך מקפידים בזה, קצת נהגים בזה, אבל לא לגמרי. ליוצאת בדרך כלל נותנים לו, מקדימים את יוצאת לגבי החזן של סליחות. טוב לעמוד באמירת הסליחות, מי שקשה לו יעמוד לכל הפחות באמירת כן מלך יושב הכיסא הרחמים ו-13 מיתות. כשלחשוב בלילה ומתי מתחילים היום, מתחיל שעה קודם נצח המותר לברך עליו. זה לא לכל הדעות. כאן כתוב למטה ששעה כבר קודם אפשר לברך. אנחנו נוהגים פחות. יש כאלה 55 דקות, יש כאלה שרק 50 דקות קודם. יכולים לומר סליחות ודגיון מידות. עכשיו ככה, בסליחות יש קטעים לא פשוטים. מלאכי רחמים, חלונה, כלביון. אנחנו מבקשים מהמלאכים שיתפללו בעדינו. לכם מכניסי רחמים שיכניסו את התפילות שלנו. השאלה היא זה בסדר. אנחנו, יש כאלה שגם שלום עליכם. יברכוני לשלום, אומרים במקום, ברכוני לשלום. לא רוצים לפנות אל המלאכים. אבל אני לא יודע, יעקב אבינו אומר, המלאך הגואל אותי, יקרוא דרעי, הוא יברך את הנערים. אמנם הוא לא מבקש ממנו, רק אומר שהוא יברך את הנערים. אבל פה אנחנו רואים שיש עניין שגם המלאך שמברך, שיש לזה משמעות, כי הוא אומר, המלאך הגואל אותי מכל רע יברך את הנערים. על כל פנים, חתם סופר, ויש ככה, בנוסח שמכניסי החמים הוא לא היה אומר, הוא היה מעריך בתפיל בסליחות הקודמות, עד שהחזן כבר היה דופק, הוא אומר קדיש והיה מפסיק. אבל את המלאכי רחמים, חלון הפני רחם, אז יש גרסה חדשה, יחלון הפני רחמים. גם במידת הרחמים, בשם השם, בפיוט של השם השם, אז גם כן שם לא מבקשים היום מידת הרחמים. פשוט מארי ברונה כתב זה, אין זה דר בקשה, דר אמצעי, אלא בדרך שפלוט שוב גוש להתקרב אל המלך. ספר ריקנטי מביא ראייה שאפשר מכניסי הרחמים כמו שכלב עליו את קברי הרבות ואמר רבותיי רוצה הרחמים שנעשה לעשות מרגים. אין במלחמות שמתאמץ לבידנס הראשון של הפיוט, אף אחד שיש לזה קשיות כלומר זה לא כל כך פשוט. גם זה מה שכתוב, שכלב עליו את קברי הרבות ואמר רבותיי רוצה הרחמים, לכאורה זה קושייה למשנה ברורה. המשנה ברורה אומר שכשהולכים להתפלל בערב ראש השנה על הקברות, לא לבקש מהצדיקים שקוראים שם, אלא רק בזכות הצדיקים. לכאורה כתוב פה בגמרא מפורש שכלב הלך לקברי אבות ואמר להם, בקשו עלי רחמים. זה לכאורה סתירה, ולכן יש מצטטים את זה נגד המשנה ברורה, את הגמרא הזאת. קשה לי להחליט פה בדברים האלה נגד המשנה ברורה, המשנה ברורה, ולכן הכי טוב זה כי לעשות כמו המשנה ברורה שבזכות הצדיקים אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, אנחנו אין לנו את העזות פנים כמו שאנחנו גם מבקשים לפני
אש פקודת העמידה. השם סבתא היא תפתח ויגידי לטבע. אני צריך להיות בוש ונכלב, מי אני שאדבר לפני מלך רב ונצעק עם הקדוש ברוך הוא. השם סבתא היא תפתח. זה גם כן ביטוי של הכנעה וענווה שאנחנו לכן גם קוראים, מתבטלים לפני הקדוש ברוך הוא. אנחנו עכשיו עובדים להתפלל לפני חנך, אז אנחנו קוראים. מי אנחנו שמתפלל לפני? אנחנו מבקשים השם סבתא היא תפתח. גם פה העניין הזה זה קשור לדברים האלה, מה שהריקנטי אומר. שכן אומרים הכניסה רחמים, אבל כל אחד ואחד עם המנהג שלו. רוב הציבור אומר את הכניסה רחמים, יחידי סגולה שיודעים את החתם סופר, או שמשנים את הלשון והכניסה רחמים, יכניסו תפילותינו, לא הכניסו אלא יכניסו. מבקשים הקדוש ברוך הוא, כמו יעקב אבינו אמר, המלאך הגואל אותי, הוא יברך את הנערים, רואים מזה שכן אפשר להגיד, כי יעקב אבינו גם אומר, לא אומר שהמלאך, לא מבקש מהמלאך שיברך, אלא הוא יברך, הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא שיסובב שהמלאך יברך, ככה אפשר לפרש את זה. אז גם בליל שבת יש כאלה שיש יודע שלא אומרים ברוך הוא לילה שלו, בכלל. הם אומרים רק, שלום עליכם, ברכם וברכם שלו. לא, בעיקר מפסיקים, בגלל העניין הזה שלא מבקש ממלאכים. אחרים משנים אומרים ברוך הוא לילה שלו, במקום ברוך הוא לילה שלו, אלא ברוך הוא לילה שלו, וגם בסוף התפילה של ריבון העולמים, יש שם בקשה של ברכוני לשלום, ופנים אל המלאכים, אז גם שם הם משנים, ובמקום ברכוני, יהיה ברכוני, מתפללים לקדוש ברוך הוא, שהמלאכים יסכימו והם יעשו את זה. ידקדק לבחור שליח ציבור שיתפלל סליחות בימים נוראים, ישנים וגדול בתורה ומסנתורים. האמת היא ככה שבסליחות לא כל כך מקפידים כמו ראש השנה ביום הכיפורים. ראש השנה ביום הכיפורים מקפידים הרבה יותר. סליחות, אנחנו רואים שאומנם אם אפשר אז מוכרים באמת אדם יותר רציני, מבוגר, למשל תלמיד חכם. אבל ביטול לבחור שליח ציבור שיתפלל סליחות ובימים נוראים. איש הגון וגדול בתורה מסיתו, כפי מה שאפשר למצוא, וגם שיהיה בן 30 שנה שאז כבר להחיפיכת אדם של בחותו, ונכנע לי בו וגם יהיה נשוי ויהיה לבנים, במיוחד בנים צעירים של צעירים, ובנים כבר שנשויים, כבר בעצמם מבוגרים ופחות כאילו משאירים אותו בסנהדרין. יהיה לבנים ששופך לי בו מפי תחנונים לקרות הלב, לכן דקדקו לבחור תוקע שיתקע שופן בראש השנה. לכן המקביל לפני התוקע, שיהיו בזה תורה ומידה כפי מה שאפשר להם למצוא. אם הוא יכול לנסוע בקשרים בכל, רק שיהיה מרוצה לקר. אם הוא רואה שיש מחלוקת בדבר הלינה עצמו, אף על פי שיהיה משאין הרגון, מחלוקת יותר גרוע. כי הרבה פעמים אדם חושב שהוא יותר הגון, וזה סיבה למחלוקת. לכן כתוב פה, כדאי לוותר על ההגון. אם איזה מחלוקת זוהי נקודה מאוד חשובה. למה? בגלל שהעניין הזה הוא עקרוני. מחלוקת זה דבר גרוע בקשר לעצמו, וחוץ מזה, אם נגיד שראוי צריך לחשוב אפילו במקום של מחלוקת, ודאי שיהיו הרבה מחלוקות, יש אנשים שהם הממשלה הראויים, ואז חלילה תגבר מחלוקת.